תגיד, אתה מיפן? לא. אתה מיפן, נכון שאתה מיפן? אתה יפני. אתה יפני מיפן. לא, אני לא יפני. אבל אתה מיפן. אתה יפני מיפן, אתה כן יפני. לא מיפן ואני לא יפני. אתה יפני, אתה יפני. אתה יפני, אתה יודע שאתה יפני. אני לא יפני. אתה כן. אתה יפני, אתה יפני. אדוני, אני לא יפני. יפני, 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 יפני. לא יפני, מה הוא רוצה? אתה יפני? אני לא יפני. אתה כן, אתה יפני, יפני, יפני. אתה יפני. אני יפני, טוב לך? אבא שלי יפן, אמא שלי מיפן, סבא שלי מיפן, האחים שלי יפנים, אני מיפן, טוב לך עכשיו? מה אתה רוצה יותר מזה? אתה יפני? אני יפני. באמת? יפני! יפני? למה אין לך עיניים כאלה, אה? אתה שקרן, זה מה שאתה. אתה לא יפני, אתה שקרן! שקרן!